מדובר בפרשייה חמורה מאוד. מדובר ברשת שהייתה מורכבת מתושבי הצפון ותושבי הדרום. רשת שמורכבת מאוד, שניהלה מבחינתה מבצע מורכב מאוד של גניבת הנשקים. היא תכננה את הגניבה ואת פיזור הנשקים ומחירתם בצורה דקדקנית, מהליך של הכנה למבצע, הכנה להתפרצות, הכינו את האמצעים, תכננו מה עושים בכל שלב. בסופו של דבר, הנשקים, חלקם לפחות, 11 נשקים נתפסו במהלך הפעילות של ימ"ר נגב, יחד עם יחידת הימל"ם של הצבא. נתפסו 3 נשקים נוספים שלא קשורים לגניבה עצמה, אלפי כדורים של M16 ושל אקדח, כמויות גדולות מאוד של סמים.